אז בוקר טוב לכולם, ותודה למארגנים שהזמינו אותי, ואני רוצה לדבר על מצבים שהאורגזמה היא לאו דווקא כיף גדול, גם בנשים וגם בגברים. הגדרה של אורגזמה זה מילה ממקור יווני שמשמעותה ריגוש מיני, היא תחושת שיא ופורקן בסוף גירוי מיני. היא מלווה בהתכווצויות ריתמיות של השרירים באזור האגן שגורמים להנאה מינית. מלווה במספר פעולות לא רצוניות, כמו קיבוץ שרירים באזורים שונים בגוף, תחושת אופוריה, בתנועות גוף וקולות לא רצוניים. התחושה קיימת גם בגברים וגם בנשים, נשלטת על ידי מערכת העצבים האוטונומית. בגברים היא מלווה בשפיכת זרע. האם יש שפיכה נשית, כן או לא? דילמה מאוד גדולה ברפואה, אני מאמינה שיש נשים שיש להם שפיכה נשית. לאחר האורגזמה יש תקופת רגיעה שקשורה בשחרור אוקסיטוצין, פרולקטין ואנדורפינים, והיא בולטת יותר בגברים. במוח אנחנו רואים ירידה בפעילות המטבולית של הקורטקס ועלייה בפעילות המטבולית של המערכת הלימבית. האם אורגזמה כואבת? אנשים וגברים שהסריטו את עצמם בזמן אורגזמה, ממש פנים של סבל בל יתואר. והשיקופית שאני הכי אוהבת, הילד אומר לילדה, אוקיי, we took off our clothes, I got on top of you, how long till it start feeling good? אז הילדה אומרת לו, I don't know, but I've got a headache already. ובאמת הסיבה הכי שכיחה לכאבים בזמן אורגזמה, התלונה העיקרית שקיימת מכל התסמונות בזמן אורגזמה, זה כאב ראש, מה שנקרא קויטל צפלגיה. כל פעילות מינית שמסתיימת באורגזמה יכולה לגרום לכאב ראש, ולא משנה באיזה אופן חווים את האורגזמה, אם זו אוננות, יחסי מין או מין אורלי. זה יכול להתבטא בכאב עמום שמתפתח בהדרגה תוך כדי ההתעוררות המינית, אבל בדרך כלל הכאב הוא פתאומי, חזק, מיד לפני או אחרי האורגזמה, נמשך עד 24 שעות אחרי הפעילות המינית. ברוב המקרים, ודגש הוא ברוב המקרים, זה שייך לקבוצת כאבי ראש שמתפתחים בעקבות מאמץ, כמו effort migraine או exertional headache. שכיחות באוכלוסייה, אחד מתוך 100. שכיח יותר בגברים דווקא ביחס של 4-1. צוחקים על אנשים עם הכאבי ראש, אבל פה זה הגברים. שכיח יותר באנשים שסובלים ממיגרנות. זה קורה בהתקפים ובינם יש חודשים ושנים של רגיעה. אנחנו מדברים על שלושה מאפייני כאב. כאב ראשון זה כאב פתאומי, sudden onset, זה השכיח ביותר, 70% מהמקרים. מתחיל מיד לפני, בזמן או אחרי האורגזמה. זה כאב חזק ביותר, הולם, דוקר, מופיע באופן פתאומי או שנבנה תוך דקות ונמשך עד מספר שעות. הכאב השני הפחות שכיח זה כאב סובקוטי או קרצ'נדו, קרצ'נדו במוזיקה זה הולך ועולה, שכיח ב-25% מהמקרים, מתחיל בזמן גירוי מיני ומגיע לשיא בזמן אורגזמה. שכיח מאחורי הראש, כאב עמום, נדיר שמלווה עם בחילה או הקאה, והכאב הכי נדיר זה כאב פוסט-דואל, מתבטא בעורף, מחמיר בעמידה ושכיח בחילות והקאות בנוסף. בהבחנה המבדלת, סביר להניח שזה כלום, ספזם של כלי דם במוח או התכווצות שרירים כמו שיש בזמן מאמץ. זה קורה, אמרנו, יותר באנשים שסובלים ממיגרנות, אבל אנחנו חייבים לשלול סיבות רפואיות, לדוגמה, סטרוק או דם ממוחי. אנחנו מדברים על קשר לגלולות למניעת הריון, אנחנו מדברים על עישון מריחואנה, על גלאוקומה, על אנמיה, סינוסיטיס ומצבים של היפוגליקמיה. בירור רפואי, אם הופיע לראשונה דורש בירור רפואי, ואני לא יודעת אם יש פה רופאי משפחה, אבל האנשים האלה בדרך כלל אם הם לא מתים מבושה, הם הולכים דבר ראשון לדבר עם הרופא משפחה שלהם, שבדרך כלל אומר להם, קחו כדור נגד כאבים, זה התקף, זה יעבור, זה כלום. אבל אם זה פעם ראשונה בחיים, חייבים לעשות בירור, שזה CT סקן של המוח, MRI, צרברו אנגיוגרם, צילום של כלי הדם במוח, ספיינל טאפ, אם הכאב מופיע בפתאומיות והוא חזק ביותר. ואני רוצה לעבור סקירה מהירה לספרות בעשור האחרון, המון קייס ריפורט על דברים רפואיים שנמצאו אצל אנשים, שהרופאים לא זלזלו וכן עשו להם בירור רפואי. גבר בן 34, שני אירועים של קיום יחסי מין, התחיל לעבור בירור דיסקציה של האורק הבזילרי. אישה בת 48, כאבי ראש בזמן יחסי מין, אנוריזמה באורק הקרוטי, עברה אמבוליזציה, כאבי ראש עברו.
אדם שהיה לו כאבי ראש בזמן אורגזמה, ציסטה סופרטנטוריאלית רחנודלית גדולה. מצבים של וזו קונסטריקציה, מה שמדברים על מולטיפוקל וזו קונסטריקשן. כשיש לנו צרברל וזו קונסטריקשן סינדרום, יכול להופיע גם במקרים של כאב ראש פוסט אורגזמי. אישה בת 34, תקופה של אחרי לידה, חשופה לאקסטזי, בדיקת אנגיוגרפיה ב-MRI, ראו וזו קונסטריקציה של כלי הדם באזור ממוקד, נתנו לה טיפול בנימופידין, שזה קלציום צ'אנל בלוקר, והכאבים עברו. עוד טיפול עם הנימודיפין, גבר בן 34, התקף פתאומי של כאבי ראש בזמן אורגזמה, MRI, יצירות מרכזית קשה של שני המידל צרברל ארטריס. טיפול והתופעה נעלמה. אז מה שאולי הדגש בנושא הזה זה לא לזלזל. לא לזלזל, ואם זה סיפור חדש, כן לשלוח את האנשים לבירור, כי נדיר, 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 אבל בהחלט יכול להיות נמצא רפואי שהוא סכנת חיים אם אנחנו נפספס אותו. קודם כל, כשבא מטופל ואומר, כואב לי הראש בזמן יחסי מין, התקפים חדשים, קודם כל להימנע מקיום יחסי מין. עד שירגעו העניינים, עד שיגמור את הבירור. תרופות שנותנים אותם לפני קיום יחסי מין, זה יכול להיות אינדומד, ארגוט, קלציום צ'אנל בלוקר, בטא בלוקרים לפעמים צריך לקחת יום יום, תרופות אנטי מיגרנוטיות ואנלגטיקה פשוטה. תסמונת אחרת, פוסט אורגזמיק אילנס סינדרום, תחושת חולי פוסט אורגזמית, מצב של עייפות קיצונית אחרי אורגזמה ותסמונות גופניות ונפשיות שונות, שכיח יותר בגברים, גם זה נופל הרמקול. אנחנו מדברים עוד פעם על תסמונת ששכיחה יותר בגברים, מצב של עייפות קיצונית אחרי אורגזמה, רגע ברח לי, מופיע בדרך כלל בגיל 40-50 שנה, הגברים שאני הכרתי עם התסמונת הזאת היו בחורים צעירים בני 20-30. מדברים על, גם על מצבים של התחלה בגיל ההתבגרות. בעולם ידועים עד היום מאות גברים שסובלים מהתסמונת הזאת, ואני מאמינה שיש יותר, כי זה לא דבר שנעים לדבר עליו. מוגדר ומוכר על ידי ה-NIH כאחת התסמונות הנדירות שקיימות. בגוגל, אם תסתכלו פויז, יש למעלה מ-30 עמודים. הגברים האלה יצרו אתר מאוד פורום ואתר מאוד אקטיבי שבו הם מעבירים חוויות, טיפולים, רשמים ועוזרים להפיץ את המודעות לנושא. הוגדר ב-2002 לראשונה על ידי פרופסור ולדינגר מהולנד. הוא תיאר שני מקרים של גברים שסובלים מעייפות קיצונית אחרי אורגזמה. הם סבלו מתשישות, חום גבוה, תחושת שפעת, כאבי שרירים בכל הגוף, פה נכנס העניין של הכאב. התופעה נמשכה 4-7 ימים אחרי שהגיעו לאורגזמה, בזמן קיום יחסי מין, אבל גם באוננות. התשישות הקיצונית הזאת מזכירה תסמונת של עייפות כרונית. מה עוד? כאבי ראש, כאבי שרירים ופרקים דמויי שפעת, חוסר יכולת להתרכז, תגובה דיסוציאטיבית, התנתקות מהסביבה ותחושת ריחוף, שלשולים והפרעות עיכול, תחושת קור קיצוני שמתחלפת עם חום גבוה והסעות. יש מתארים הופעת התלונות גם אחרי קרי לילה, והגברים נמנעים מלקיים יחסי מין ולעונן, ונוצרת בעיה חברתית וזוגית קשה ביותר. תראו איזה סבל זה, שאי אפשר ליהנות מיחסי מין, אפשר לעונן, וכל קרי לילה גומר אותך לכמה ימים שאתה לא יכול לתפקד אחר כך. הסיבות האפשריות, אז קודם כל מדברים על בעיה נפשית שקשורה לחרדה, שקשורה למנגנון השפיכה, ומאוד מזכיר את התיאוריה הסינית שכל שפיכת זרע מחלישה את האנרגיות הפנימיות. אנחנו יודעים שבאוכלוסייה חרדית יש איסור על שפיכת זרע, ויש גברים אולי שמפנימים את החרדה הזאת. שחרור עודף של דופמין או סרוטונין במוח בעקבות השפיכה, שני דברים הפוכים. האם זה שחרור עודף של דופמין או שחרור עודף של סרוטונין? זה אחד לא קשור לשני, אבל מייחסים את זה גם לזה וגם לזה. חסר באנדורפינים, ירידה בסטרואידים, אלרגיה לאיזה מרכיב בנוזל הזרע שמשתחרר, מנגנון אוטואימוני נגד חומר כלשהו בנוזל הזרע, שינויים בקטחולמינים בדם, הפרעות בקצב לב או עלייה של לחץ דם. עכשיו, כשמסתכלים מה הבחורים האלה, הגברים האלה אומרים שעוזר להם, אז זה הולך ככה. שינויי תזונה, דיאטה ללא מוצרי חלב, מתן ג'ינקו בילובה,
טיפול אנטי אפילפטי, מתן בטא בלוקרים אם יש הפרעות בקצב לב, טיפול אנטי חרדתי ב-SSRI, מתן טסטוסטרון, לעומת זאת מתן טיפול אנטי אנדרוגני. אותו ולדינגר עשה עבודה מאוד יפה. הוא התעמק בנושא והוא לקח 45 גברים בהולנד שהציגו תלונות שהתאימו לפויז. 33, הוא הלך על הרעיון האימונולוגי. 33 גברים עברו תבחיני אור עם זרע מדולל, זאת אומרת עשה להם פאץ' טסט אלרגי לזרע. 88% פיתחו תגובה אורית חיובית, 29 גברים ורק 4 היו עם תגובה אורית שלילית. הגברים האלה, הוא חילק אותם לתלונות, 87% מהגברים, התלונות התחילו תוך 30 דקות לאחר השפיכה. הוא חילק אותם לשבע קבוצות עיקריות, הפרעה כללית, תחושת שפעת, כאבי ראש, תלונות בעיניים, אף גרון ושרירים. התגובות המקומיות היו אלרגיות בעיניים ב-44%, באף 33% מהגברים, תחושת שפעת 78% מהגברים, עייפות 80%, קשיי ריכוז 87%, ל-58 מהגברים הייתה נטייה אטופית, שפיכה מהירה במפתיע ולא ברור לנו למה נמצאה ב-25 גברים שזה 56%. הגבר האחרון שאני טיפלתי בו היה לתגובה אלרגית, אשכרה אלרגיה עם תחושת שפעת, נזלת, עיניים דולפות, חולשה כללית, כאבי שרירים פרקים, הוא לא תפקד 3-4 ימים, הוא היה מסתדר, אבל זה היה דורש ממנו כמה ימים של תחושת מחלה קשה. המסקנה של ולדינגר הייתה שפויז נגרמת עקב תגובה אלרגית של הגבר לזרע שלו ומתחילה מיד אחר השפיכה. אז נשלח את הגברים האלה לאלרגולוג, הם ינפנפו אותם כמו טיל, הם בחיים לא שמעו לדברים האלה. אז בארץ אין לנו כל כך מה לעשות איתם. חוץ מאשר לעבוד על הסימפטומים, להקל עליהם. עכשיו, כאב בגניטליה, פוסט-אורגזמי. אם נכנסים, ואני רואה שדוקטור סוריאנו הלך, אז אם נכנסים על כאב אורגזמי או פוסט-אורגזמי בנשים, אין בפאב-מד, במנוע החיפוש, מאמרים אצל נשים. אבל אנחנו יודעים שזה קיים, אנחנו יודעים שיש תיאורים של כאב אביתי ברחם בזמן אורגזמה, פי הטבעת או הדגדגן, שלפעמים מעבר להתכווצויות נורמליות שקיימות בזמן אורגזמה, יש התקפים אביתיים כואבים שנמשכים דקות עד שעות אחרי. נשים שסובלות מאינטרסטישל ציסטיטיס או כרוניק פלוויק פיין, מכל סיבה שהיא, יכול להיות כאב פוסט אורגזמי. התופעה השכיחה גם בנשים בריאות בסוף הריון, שממש בסוף הריון, חודש שמיני תשיעי, מגיעות לאורגזמה, הן מרגישות את התכווצויות הרחם כואבות. אבל זה מורגש כמו צירים. למזלנו זה לא מוביל ללידה, זה צירים ברקסטון איקס, צירים מדומים, אבל זה כואב. אני רוצה לתאר לכם מקרה של אישה שמסתובבת אצלנו במרפאה עכשיו, היא בת 32, נשואה ואם לילד, היא מתארת 12 שנה כאב בבטן שמאלית תחתונה שמופיע בזמן אורגזמה. זה התחיל כשהייתה בצבא. לא משנה באיזה דרך האורגזמה מופקת, מינורלי, מין ידני, עוננות, חדירה, הכאב נמשך כיממה אחרי היחסים, כיממה אחרי האורגזמה. במהלך השנים הכאב גם החמיר והופיע גם בזמן עוררות מינית, זאת אומרת גם אם הגיעה לעוררות מינית ודאגה לא להגיע לאורגזמה, היא סבלה עם הכאב הזה. לציין שמהלך הריון ואחרי לידה, אם היינו חושבים שמשהו בהורמונים, במבנה הגן, השתנה, לא היה שום שינוי בכאב, להפך החמרה מסוימת. עשינו לה בירור, בדיקה גניקולוגית רגילה, אין כאבים, אולטרסאונד, הכל תקין, דופלר של כלי הדם האגניים, עוד פעם נפל. אם זה היה גבר, הייתי אומרת שיש לזה בעיות, יש לו בעיות זקפה. דופלר של כלי הדם האגניים, סיטי הגן, MRI הגן, היה לנו מאוד קשה לשכנע את הקופת חולים שלה שתאשר לה MRI הגן, כלום. הגענו איתה עד לפרוסקופיה, כלום, לפרוסקופיה תקינה, חיפשנו גודש הגני, עשינו אותה לפרוסקופיה בכל מיני טכניקות שאולי נוציא את האוויר, זה יאפשר לכלי אדם הקדושים לצוף, כלום. ההנחת יסוד שלנו שיש לה גודש הגני. כי עוררות מינית יש גודש הגני, ובזמן אורגזמה אולי עוד יותר, לא הצלחנו להוכיח כלום. נתנו לה טיפול באנלגטיקות שונות, נתנו לה טריציקלים אנטי דפרסנטים, לא הזיז לה.
היום ההנחה היא שכנראה אכן יש איזה גודש אגני שאפשר להפיק אותו רק בזמן עוררות מינית, שלוחץ על איזה סעיף של עצב הפודנדל שעובר שם. רגע, הלכתי אחורה. ואם אנחנו נסתכל על עצב הפודנדל, הוא באמת עובר מאחורי הרחם, יכול לעבור לצידי הרחם גם. אז אנחנו מגיעים לגברים, כי בגברים זה די שכיח. אנחנו מגיעים עד 10% מהגברים שכואב להם בזמן אורגזמה. 75% מהגברים שיש להם כרוניק פלוויק פיין סובלים מכאב פוסט אורגזמי. אנחנו רואים את זה בגברים עם פרוסטטיטיס כרוני. ככל שהתסמונת יותר קשה, יש יותר כאבים אחר השפיכה. מופיע יותר אצל גברים צעירים, אלו שאין להם בת זוג קבועה, אלה שהם במצב סוציו-אקונומי נמוך יותר, בהשוואה לגברים אחרים עם כרוניק פלוויק פיין ללא כאב אחרי השפיכה. לא נמצאה עדות לתהליך דלקתי, אנחנו אומרים כרוניק פרוסטטיטיס, אבל לא נמצאה עדות לתהליך דלקתי בפרוסטטה, על פי סימני דלקת בספירת דם, תרביות פרוסטטיות, שתן ונוזל זרע, כולם שליליים. מאפייני הכאב, הכאב אצל רוב הגברים ממוקד בפין. הגיעו לשפיכה, נשאר להם כאב בפין. מקומות אחרים זה בסק האשכים, רקטום ובבטן תחתונה. מחצית מהחולים חשה בכאב במשך כ-5 דקות לאחר האורגזמה. והסיבות המצוינות בספרות זה פרוסטטיטיס, כאב אגן כרוני, ביניים פרוסטטיק היפרפלזיה, חסימה באג'קולטורי דקט, מצב לאחר רדיקל פרוסטטקטומי, תסמונות שקשורות לבלאדר נקסט קלוז'ר ולפודנדל נוירופתי. אותו עצב הפודנדל שדיברנו עליו אצל אנשים יכול להיות גם לעשות צרות אצל הגברים. הטיפול שמדובר עליו היום הוא אומניק או דו או דארט, שזה אלפא בלוקר. הנחה היא שהסיבה היא התכווצות שרירי רצפת האגן באזור צוואר השלפוחית. בעבודה שנעשתה ב-2005 נתנו ל-98 גברים את האומניק, חילקו אותם בהתאם לסיבות הכאב, ושיפור משמעותי בכאב נצפה, בעקבות טיפול נצפה ב-77% מהגברים, ב-12% נעלמו התלונות לחלוטין, והחשק עלה כמובן כשלא סבלו מכאב. הגיוני. אז הטיפולים אמרנו אלפא בלוקר, טופאמקס, פיזיותרפיה של רצפת אגן וטיפולים כירורגיים. עבודה עכשיו חמה התנור מינואר מהסקשואל מדיסין ריוויו, קשר בין שרירי רצפת האגן להפרעות שונות בתפקוד המיני, כולל בעיות זקפה, בעיות אורגזמה שפיכה, פרוסטטיטיס כרוני וכרוניק פלוויק פיין, ונמצא שטיפול בפיזיותרפיה רצפת אגן גם בגברים מתאים ויכול להקל על הבעיה. זאת אומרת, פיזיותרפיה רצפת אגן כבר יצאה מהדומיין של נשים, והיום כבר יש נטייה להתחיל לטפל גם בגברים בפיזיותרפיה רצפת אגן. ואני רוצה לסיים עם PGAD, Persistent Genital Arousal Syndrome, תחושת גירוי מיני בגניטליה, ספונטנית, תורדנית, בחוסר חשק או עניין מיני. ההתעוררות הזאת לא מוקלת לאחר אורגזמות חוזרות, היא יכולה להימשך ברצף שעות או ימים, והיא גורמת למצוקה נפשית קשה, והיא מוגדרת כהפרעה ב-DSM-5. זה לא כיף, האישה הזאת אין לה חשק מיני, היא לא נימפומנית, היא בכלל לא בראש מיני, התחושה הזאת מפריעה לה, יכולה להפריע לה 24 שעות ביממה. צורך לעונן, להגיע לפורקן, וזה ממשיך, וזה ממשיך, וזה ממשיך, וזה ממשיך, ולא לא מוקל. זה תסמונת שבעיקרה בנשים, והיום אני חזרתי עכשיו מכנס על מיניות האישה, הם מתייחסים לפיגת כאל בעיית כאב. הם אומרים, זה כואב, זה לא כיף גדול. התחושה הזאת אצל הרבה נשים, הן מתארות כאב, לחץ, עקצות, צריבה, דקירות, וזה סבל בל יתואר. למה זה חוזר לי אחורה? זהו. הסיבות, גורמים פסיכולוגיים, התעללות מינית בעבר, דיכאון, חרדה, סטרס, סומטיזציה, OCD, מדברים על דיאטה, סויה, תרופות, אפקסו, פרוקסטין, פרוזק, סרטלין, טריציקליק, אנטי דפרסנטים, מתן אסטרוגן. ההסתמנות הקלינית, מדברים על זה שזה קשור לאפילפסיה, נוירלגיות שונות, קיום ציסטה סקרלית על שם טרלוב, תסמונת הרגל הקופצת, הולך ביחד, גם זה ולדינגר יבחן, שלפוחית שתן רגיזה, הפרעות וסקולריות כמו אבי מלפורמיישן באגן, גושים אגניים, גודש אגני, צניחת אברי המין. בבירור, אולטרסאונד אגני דופלר של כלי הדם, MRI מוח,
עמוד שדרה ואגן, וגם פה בלתי אפשרי לבקש מהקופות חולים לעשות שלושה MRI'ים באותה אישה. לא הולך דבר כזה. MRV, MRI ונוגרפי, EEG, כי אמרנו אולי זה מחכה אפילפסיה הדבר הזה, הטיפית כלשהי, וכמובן ספירה דם, הורמונים, בדיקות שתן. והטיפול מורכב. אם היא לוקחת תרופות, ננסה להפסיק את התרופות. נשלח אותה לפסיכותרפיה או טיפול התנהגותי. בלוקים עצביים או חומרים מהלחשים. מתן בנזודיאזפינים, מדברים על קלונקס, שהוא יעיל להתקף. מתן אנטי-דיכאוניים, כמו SSRI או טריציקליק אנטי-דפרסנטים. אנלגטים כמו טרמדקס. אנטי-פסיכוטים כמו ריספרדל. אנטי-דופמין כמו צ'אמפיקס, אותו צ'אמפיקס שגורם להפסקת עישון. מדברים עליו שהוא מאוד יעיל גם בהפסקת ההתקפים האלה. אנטיפילפטיק, כמו גבאפנטין לבעיות כאב כרוניות. פיזיותרפיה, רצפת אגן, וגם מתן שוק חשמלי, תואר בספרות, אישה שסבלה מהתקף בלתי נסבל. ואני רוצה להגיד לכם שהיום בכנס הם מדברים על, בארצות הברית, על מאות נשים שהם טיפלו בהם, שהובחנו. אני הבחנתי אולי 5, הם מדברים על מאות. בכנס היה סשן שלם על הנושא לזכרה של לנה, בחורה מדנמרק שסבלה מהתופעה הזאת, הגיעה לארצות הברית, ניסו לטפל בה, הטיפול נכשל, חזרה לדנמרק והתאבדה. אז זה סבל. ברי קומיסרוק מהמחלקה לפסיכולוגיה באוניברסיטת רטגרס עשה MRI ב-18 נשים שסובלו מפיגת, ב-12 הוא מצא ציסטות אפידורליות על שם תרלוב בעמוד שדרה סקרלי. הסיכום של העבודה שלו היה שציסטות תרלוב, שאלו ציסטות אפידורליות בעמוד השדרה, בגלל שיוצרות לחץ על העצבוב הסקרלי, יכולות להיות סיבה אורגנית לתסמונת ויש מקום לטפל בהם. למעשה הם אומרים, לא רק ציסטות, כל לחץ על עצבים סקרלי מכל סיבה שהיא יכול לגרום להסתמנות של פיגד, אפילו פריצה של דיסק, אפילו חוליות צמודות אחת לשנייה. הטיפול יהיה בלוקים עצביים או התערבות כירורגית. תודה רבה.